שלום לכם, ערב טוב, אני שמחה שהצטרפתם אלינו לשעה של אקטואליה קצת אחרת. מיד נתעדכן במגעים האחרונים לקראת השבעת הממשלה מחר. מזכיר המדינה פומפאו הגיע לביקור קצר בארץ, אנחנו נשמע מה היה שם, אם יש כותרות. אחרי הרצח של החייל עמית בן יגאל באבן, נברר האם ההנחיות לחיילים בעניין ירי לכיוון זורקי אבנים מספיק מאפשרות לחיילים להגן על החיים שלהם. נהיה גם עם חבר הכנסת משה ארבל משס, שפועל להציל את ארכיון הקהילה היהודית העיראקית, וגם אחרי ההודעה של משה בר סימנטוב, מנכ"ל משרד הבריאות, על פרישתו, אנחנו נסכם את ההתמודדות שלו עם המשבר הבריאותי הגדול ביותר שידעה מדינת ישראל. יש לנו עד כמה וכמה נושאים מעניינים, אבל אנחנו רוצים לפתוח בעדכונים פוליטיים. מתי טוכפלד, הכתב הפוליטי של ישראל היום איתנו. עוד רגע יהיה איתנו מתי טוכפלד. אנחנו יודעים שממש בשעה הזו נפגש נפתלי בנט, יושב ראש ימינה, עם ראש הממשלה נתניהו, בניסיון אולי להצליח להגיע לסיכומים, אחרי שימינה כבר הודיע שהם הולכים לאופוזיציה. ובמקביל, אנחנו מחכים בעצם, גנץ צריך שיהיו 48 שעות מאז שהוא התפטר מתפקידו כיושב ראש הכנסת, כדי שיהיה אפשר להשביע את הממשלה, וזה קורה רק ביום חמישי בשעה 7, כך שעד מחר בשעה 7 הכל פתוח. האם טוכפלד איתנו? לא. אז אנחנו ננסה לצאת להפסקה קצרה לפרסומות. אנחנו ניפטר מהחובה הזאת שיש לנו, אחר כך נמשיך. מיד חוזרים. שבנו אליכם, אנחנו מבקשים להתעדכן בעניינים הפוליטיים. מתי טוכפלד, הכתב הפוליטי של ישראל היום איתנו, שלום. שלום, ערב טוב. טוב, אז יש לנו עוד 26 שעות עד השבעת הממשלה. מה קורה בשעות האחרונות? טוב, ההתפתחות האחרונה, שאני לא יודע עדיין להגיד אם היא משמעותית או לא, זה זימון פגישה של ראש הממשלה נתניהו לנפתלי בנט, אחרי שכבר נראה שכלו כל הקיצים ונמצאת בדרכה מחוץ לקואליציה. בכל אופן, איזשהו ניסיון שבימינה לא תולים בו תקוות רבות מדי. הרי סך הכל, אתמול נתניהו חילק את התיק שאת בנט דרש, את תיק הבריאות ליולי אדלשטיין. יולי אדלשטיין אפילו לא ביקש את התיק הזה. הוא די דחף לו את התיק הזה בכוח. זה נראה כמו בעיני בנט ואיילת שקד וכולי, זה נראה כמו אצבע בעין של נתניהו ופשוט טריקת דלת בפני כל אפשרות. אצבע בעין של נתניהו לבנט. בנימינה והצדדים וכולי. עכשיו, בשעות האחרונות, שתי התפתחויות. קודם כל, נתניהו שקורא לבנט לפגישה, לא בטוח מה הוא יכול להציע. אם הוא יפתיע ויציע, ואין שום הערכה שהוא הולך לעשות את זה, אבל אם הוא יפתיע ויציע שני תיקים, מה שנקרא בינוניים ולא זוטרים, כלומר, החינוך והתחבורה, אני חושב שיש על מה לדבר והסיפור ייפתח מחדש. היום בישראל היום הייתה כותרת ראשית של דברים שאתה כתבת, ככה יצאת בחריפות. כן, את יודעת, אנחנו מסתכלים על הממשלה ועל ההקמה שלה, על ההיקף שלה. רגע, רק תגיד מה הייתה הכותרת. הכותרת הייתה, הכותרת מתחה ביקורת לנתניהו שהוא לא מכניס את ימינה, השתמש וזרק. זה היה הנוסח. ואחרי ששנה וחצי, גם ימינה, גם כל הסיעות החרדיות, גוש הימין כולו הלך ביחד, הם היו מוכנים לשלם את המחיר הכבד ביותר של ללכת לעוד בחירות, ואפילו עוד בחירות לאחר מכן, כדי לשמור על הבלוק, כדי לשמור על הגוש. הגוש הזה הוא זה שהביא למעשה לקנייה של בני גנץ, שהבין אחרי שלוש מערכות בחירות שאי אפשר לפרק את החבילה הזאת, ולא יעזרו החיזורים ולא יעזרו הפיתויים, החבילה הזאת נשארת יציבה, הוא נכנע, ועכשיו נתניהו במקום לקחת את כולם איתו, משאיר חיילים פצועים בשטח, וזה דבר שהוא היה צריך לחשוב עליו, לדעתי, צריך לחשוב עליו שוב. אבל הוא יגיד, הם לא רוצים כל מה שאני מציע להם.
כן, תראי, בסופו של דבר, יכול להיות שהדרישות של ימין המוקזמות, אבל האחריות היא עליו. תשימי לב שגם הסיעות החרדיות, ראשי המפלגות החרדיות, שבשעה האחרונה כותבים מכתב לראש הממשלה, ומבקשים ממנו, עכשיו אני לא יודע אם זה מן השפה ולחוץ, אולי זה לצאת לידי חובה, כי הציבור שלהם דורש את זה או לא. בכל אופן, אריה דרי, יעקב ליצמן ומשה גפני, כותבים לנתניהו עכשיו, אנא שמור על הבלוק. צריך לשמור על הבלוק, צריך להכניס גם את ימין הפנימה. הם לא מפנים את המכתב לשניהם, לנתניהו ולבנט. הם מפנים את זה לנתניהו. הוא נושא באחריות, הוא זה שצריך ללכת למסע ומתן רציני. ימינה אומרים, לא רק שההצעות שלנו לא יתמלו, אלא לא יתקיים מסע ומתן רציני. וזה כמובן באחריות נתניהו לנהל מסע ומתן כמו שצריך, לראות את הצרכים ולראות מה אפשר לתת ולהתקדם הלאה. טוב, אז זה לא נגמר עד שזה לא נגמר. בואו נדבר על עניינים מדיניים. מזכיר המדינה האמריקני פומפאו הגיע לביקור בזק בישראל. איזה כותרות יוצאות מהפגישות שלו? אני חושב שהכותרות זה מה שדווקא לא, שלא דיברו, כי הם דיברו הרבה על הקורונה ודיברו על איראן, ואם את שואלת את במחלקת המדינה ובשגרירות ישראל שגרירות ארצות הברית בישראל, על מה הפגישה, אז אומרים לך איראן, זה הנושא, איראן והקורונה. אבל הערכה היא ש למעשה מה שמעניין את פומפאו, הוא ככה בא להריח את השטח לקראת הממשלה שקמה מחר, האם יהיה אפשר לקדם את תוכנית המאה, האם אפשר יהיה לקדם את תוכנית החלת הריבונות על יהודה ושומרון, וזה הדברים שכנראה יותר מעניינים אותם מכל דבר אחר. הדברים האלה נידונו, הוא נפגש עם נתניהו, נפגש עם בני גנץ. אגב, ישראל כץ, שר החוץ הנוכחי, הוא לא יזכה להיפגש איתו, אבל גבי אשכנזי, שר החוץ המיועד, דווקא כן. כן, אנחנו רואים את התמונות, לא לגמרי עם מסתכות, אבל אני מקווה ששומרים שם 2 מטרים. מתי טוכפלד, הכתב הפוליטי של ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. וברוך הבא לחבר הכנסת משה ארבל משס. תודה רבה, ברוכים הנמצאים. אז אולי נזכיר בהתחלה את העניין הפוליטי ומה שאמר לנו מתי על המכתב הזה לראש הממשלה. מה אתה מצפה מראש הממשלה לעשות? בנוסף למכתב, גם פעולות מעשיות שגם השר דרי ועוד בראשי המפלגות עשו, גם בשיחות עם ראש הממשלה, ישנה משמעות קריטית, חשובה מאוד, לשילובה של ימינה בחלק מתהליכי קבלת ההחלטות. אנחנו עד עכשיו עבדנו, מה שנקרא בלוק, הגוש, בשיתוף פעולה מלא. נמשיך לעבוד בשיתוף פעולה מלא. המקום שלהם הוא בתוך הממשלה, סביב שולחן מקבלי ההחלטות. אם אנחנו בעת חירום, בעקבות משבר הקורונה, ולפנינו גם תוכנית המאה והחלת הריבונות, אין ספק שחשוב מאוד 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 שימינה תהיה חלק מהתהליך. אוקיי, בוא נדבר על התיקים והמחירים שש"ס ביקשה וקיבלה או שילמה. איך אתה מרגיש מבחינת הכניסה שלכם? בלי ספק, כל מקבלי ההחלטות באירוע הזה הבינו ומבינים היטב ש אפשר לומר, השדכן המרכזי באירוע היה השר דרי, גם בתהליכי בניית אמון מול כחול לבן, אל מול נתניהו. הוא זה שנתן את הערבונות לצורך העניין לגנץ כדי שיכנס. היה ברור לכולם שחשוב מאוד שבאמת מעמדו בממשלה וניסיונו, כבאמת כוותיק השרים שישבו סביב שולחן הקבינט, עוד בממשלת שמיר, יישמר. כולם הבינו את זה, כולם כנראה מבינים את זה. אני חושב שזה דבר מבורך. ולכן התהליך עצמו הוא תהליך מאוד מאוד טבעי. לא ביקשנו למעלה מגודלנו. הבקשה הייתה בסך הכל לשמר את הכוח, לשמר את היכולות, על מנת שבאמת נוכל לבוא לציבור ולהמשיך לסייע באותם דברים שמאוד מאוד חשובים לנו. טוב, אני רוצה לדבר איתך על משהו אחר שקרוב ללבך, שאתה מקדם, וזה בעצם שמירה על הארכיון ההיסטורי של קהילת יהודי עיראק. בוא תן לנו רגע רקע לסיפור הזה. בעקבות פוסט שפרסמה יערה זרד, ערוץ 20, על ארכיון של יהודי עיראק, ארכיון משמעותי מאוד, שב-2003, כאשר צבא ארצות הברית נכנס לעיראק, הוא הצליח לשים עליו את היד, עם אוצרות יהודיים אדירים, בספרות, בשוט, והארכיון הזה בעצם נמצא עכשיו בידיים של צבא ארצות הברית. מ-2003. נודע ליערה ולעוד אנשים שעוסקים בתחום, שבעקבות דיאלוג עם צבא ארצות הברית, עם ממשלת עיראק הנוכחית, ישנו סיכוי שזה יחזור בחזרה לידיים עיראקיות.
הם טענו לבעלות על הארכיון הזה. שזה די מדהים. יהודי עיראק ברחו מעיראק אחרי הפרהוד, ואחרי שבאמת לא הייתה להם ברירה. הקהילה היהודית העיראקית... הם השאירו שם נכסים עצומים. נמצאת בעיקרה בישראל. חלקה קטן בלונדון, וחלקה יותר קטן בארצות הברית, אבל בפועל קהילת יהודי עיראק נמצאת פה. גם אם זה דור שני או שלישי. אפילו לא משנה, אם הם היו אומרים שהם מחזירים את זה לעם היהודי, לא לישראל. אני גם הייתי מוכן שהפשרה תהיה שזה יישאר בספרייה לאומית בארצות הברית. אבל המשמעות של החזרת הרכוש, האוצרות האלה, לממשלת עיראק, המשמעות המיידית של זה, זה חיסול ה... זה לא יהיה נגיש לנו בשום צורה ואופן. ולכן פניתי גם לדייוויד פרידמן, שגריר ארצות הברית בישראל, וגם ליועץ של נשיא טראמפ, פול פאקר, על מנת שבאמת ייכנסו לעובי הקורה ולא יאפשרו את גזל נכסי התרבות האלה, שמבחינתנו באמת זה אוצרות שלא יסולו בפז. אני בעיניי ראיתי בספרייה של אוניברסיטת הרווארד בבוסטון איזה מאמץ נעשה כדי לשמר באמת אוצרות יהודיים וכתבי יד עתיקים. ישנה חשיבות גם אמריקאית לערך הזה. אזרחי ארצות הברית, מה התשובות שקיבלת? אולי תנצל את זה שפומפאו פה? יועץ השגריר הבטיח לי תשובה בכתב, אמר לי שהנושא הזה ייכנס לבדיקה. אני חושב שאסור להזניח את זה, כי באמת בסוף בסוף, עם שלא מכיר ומעריך את עברו, גם עתידו לוט בערפל, וחשוב מאוד מאוד להמשיך לעקוב, אני אמשיך לעקוב אחרי הנושא הזה. הוא קריטי, הוא פשוט... אתה יודע לתת לנו דוגמה למשהו אחד שנמצא שם, איזשהו פריט היסטורי מאוד מאוד חשוב? אני לצערי הרב עוד לא שמתי על זה את היד. אני אבל מניח שמן הסתם, אני רק מנסה לתאר לעצמי כתבי יד של הבן איש חי, של רבי עבדל הסומך, של חכמים גאוני עולם. אלה אוצרות שאם הם יאבדו, זה אובדן לדורות, דחייה לדורות לעם ישראל. לחלוטין. טוב, אנחנו מחזקים את ידך בעניין הזה, ונשמח להתעדכן כאן בבשורות טובות בהקשר הזה, ואולי כדאי באמת... יישר כוח ליערה גם שאלתה את זה. נכון. לשתף את הציבור. אני מניחה שאם היו שלטים מחוץ לנטבג שקוראים לפומפאו להחזיר את האוצרות האלה, זה היה עוזר. אז הנה, אני נותנת גם רעיונות להפגנות פה על הדרך. בואו נדבר על משחקי הכדורגל שחוזרים, ויש ככה... ויכוח, אם הם יחזרו ויהיו גם בשבת. זה לא ברמת ויכוח כרגע. אני פניתי היום לארז חלפון, יושב ראש מנהלת הליגה בכדורגל, מתוך בקשה. ארז הוא אדם מסורתי שמבין את החשיבות של מסורת. בעקבות משבר הקורונה, משפחות רבות מאוד מחזקים את התא המשפחתי, פתאום קלטו שמורידים את הרגל מהגז, עם כל המשברים הקשים שישנם, נמצאים יותר בבית. וחווים את השבת גם כן בצורה אחרת, וגם משפחות מסורתיות ששומרות שבת רוצות לקחת חלק בחוויה הזו, וההדרה שלהם היא לא... כרגע המשחקים הם בכלל בלי קהל, כך שאין שום נכון, סיבה לעשות אותם בשבת. והשידורים שלהם גם יקבלו יותר רייטינג, זאת אומרת, גם מבחינת המשדרים, האינטרס המובהק שלהם הוא שכמה שיותר אנשים יוכלו לצפות וליהנות בכדורגל, ולכן פניתי אליו היום, אני מאוד מקווה שבאמת זה ייבחן בצורה מעמיקה ורצינית, בסך הכל, מבקשים לעשות פה טוב לכולם, לא מדובר פה על אם שיח. אם תצליח חלילה. לשנות את זה, אתה תעשה אבן דרך בתולדות הכדורגל הישראלי. זה יהיה מאוד מעניין, אני מקווה ומאחלת לך בהצלחה. חבר הכנסת משה ארבל שס, תודה רבה שהיית איתם. ושלום לרב יוסף צבי רימון. שלום וברכה. ברוך הבא לאולפן, שמחה שהגעת אלינו. אולי במילה על העניין הזה של מה שעשתה הקורונה לתא המשפחתי ולתובנות שלנו, על... אפשר להתנהל אחרת, לאו דווקא על שבת, אבל באופן כללי. זה באמת מאוד מעניין, כי את הקורונה היה אפשר לחוות בשתי צורות. היה אפשר לחוות בצורה שאתה סגור בבית, כמו צרת, רק כמו שסגור את מצורעים בזמן התורה, בתוך איזה תא, לא להדביק, לא להידבק. אבל היה אפשר לראות את הכל אחרת, היה אפשר לראות... יש כאן סגירות, כמו שעם ישראל נסגר במצרים, בבית, בתוך הבית מתרחשים המון דברים, המון דברים גדולים שאי אפשר היה לעשות בחוץ. ואני חושב שהזמן הזה, וכך עדיין צריך להסתכל בו, עדיין אנשים די סגורים, להסתכל בו בתור הזדמנות, ולא בתור צרה, ברור כן. שזה צרה, ברור כן. שאף אחד לא רוצה את זה,
אבל זה זמן לבנות משפחה, זה זמן... פתאום אשר אומר לך, תשמע, אתה כל הזמן מתעסק בדברים הדחופים. בוא תתעסק בדברים החשובים. יפה, ההבחנה הזאת היא יפה. טוב, אנחנו נמשיך לדבר על זה וגם על שאלות הלכתיות רבות שקיבלת מהעולם סביב הנושא הזה, אבל לפני כן אנחנו לא שוכחים אתמול, עם ישראל כולו התאבל יחד עם הורה וחברתו של סמל ראשון עמית בן יגאל, חייל סיירת גולני, שנרצח כשמחבלים זרקו לעברו אבן. המאמצים לאתר את המחבלים עדיין נמשכים. אבל אנחנו רוצים לשאול, האם לחיילי צה"ל ברורים מספיק הנהלים, נוהלי הפתיחה באש, האם החשש ממשפט לא עלול להביא לתגובות מהוססות מדי? ואיתנו בעניין הזה את תת-אלוף במילואים צביקה פוגל, לשעבר רמת פיקוד דרום. שלום. כמעט ערב טוב, שרה. שלום, שלום, כמעט ערב טוב. טוב, אז באמת אני חושבת שכולם נכנס להם ללב הסיפור הזה של עמית ו... ההורים עם האובדן המאוד מאוד קשה, אבל לכולנו יש חיילים בבית, או שאנחנו בעצמנו נשואים לחיילים וכולי, כולם מוטרדים. רגע, החיילים יכולים באמת להגן על עצמם באופן מספיק, לא צריך להיות פרוע, אבל משוחרר, כדי שזה לא יעלה להם בדם? קודם כל הייתי באמת רוצה להביע את תנחומי עד כמה שאפשר למשפחת בן יגאל. עמית לפחות, כפי שהוא מצטייר, זה דמות שכל אחד מאיתנו היה רוצה שיהיה לו כזה. לעצם העניין, שרה, אני אנסה לענות לך על השאלה הזאת בשני רבדים. הרובד הטקטי, חייל בשירות סדיר או בשירות מילואים היום, פעם אחת עושה קו בטש, ביטחון שוטף, בגזרת רצועת עזה, פעם אחת ביהודה ושומרון, פעם אחת ברמת הגולן, פעם אחת בלבנון. הוא מקבל על הראש עשרות הנחיות, שברוב המקרים הם לא אותו דבר, הם לא אותן הוראות, לכל גזרה יש את ההוראות שלה. מה זאת אומרת? למה הוא מקבל עשרות? למה? יש לו מפקד אחד? לא, אין לי טענות למפקדים, יש לי טענות לעובדה שמכיוון שאנחנו כל כך רוצים לא לפגוע בבלתי מעורבים, מכיוון שאנחנו כל כך רוצים להיות מדויקים, אז אנחנו קובעים לכל גזרה את ההוראות שלה. ברצועת עזה, מי שעובר את הכדר, דמו בראשו. ביהודה ושומרון, מי שזורק אבן, אם הוא ילד מתחת לגיל מסוים, לא. אם זאת אישה עם מספריים, לא. אם זה גבר מבוגר עם סכין, כן. אם הוא זרק בקבוק תבערה והסתובב, אז כבר לא יורים בו, כי לא יורים בגב. עשרות הוראות. החיילים נדרשים להיות מתמטיקאים מדופלמים. זה בלתי אפשרי. החיילים צריכים לקבל שתי הוראות בלבד. כל מה שמסכן אותך, לראות ונא להפעיל שיקול דעת. זהו. מאותו רגע שכל המדינה תעמוד אחריו. הבעיה היא, אתה יודע מה, אנחנו ראינו ממש יומיים לפני הרצח של עמית, וידאו של שיירה של רכבים יוצאת מכפר אחרי שהם הרסו בהצלחה בית, זורקים עליהם בקבוקי תבערה, והם ממשיכים לנסוע. עכשיו, יכול להיות שמבחינה מבצעית היה עדיף לנסוע, אני לא, כמובן, לא שם את עצמי במקום המפקדים שנמצאים בשטח. השאלה היא, אם אין לחיילים בשטח כל מיני שיקולים, של דרגים גבוהים יותר, של בוא לא נעורר יותר מדי בלגן בכפר הזה, עדיף שיזרקו, ולפעמים זה כושר ההרתעה, אפילו קדימה, הולך ונשחק. פתחתי את השיחה איתך בזה שיש פה שני רבדים. אז על הרובד הטקטי דיברנו על עודף ההנחיות שחייל צריך לסגל לעצמו, בלתי אפשרי, צריך לעשות את זה הרבה יותר פשוט, שתי הוראות כמו שאמרתי. הרובד השני הוא הרובד האסטרטגי. בואי נודה על האמת, אין לנו הרתעה, אנחנו לא נכנסים נכון, אנחנו לא פועלים נכון. כששר הביטחון מבטיח לך שהוא הולך להיות חזק, וראש הממשלה מבטיח לך שהוא הולך לנצח, וכל אחד מדבר במושגים של הכלה ואיפוק זה כוח, החייל הזה הוא לא רק חייל, הוא גם אזרח, הוא גם מגיע הביתה, הוא גם שומע חדשות, הוא גם רואה טלוויזיה, הוא גם שומע את המשפחה והחברים. כל המידע הזה מעמיד אותו במצב שבו הוא בכלל לא בטוח שהוא מבין לאיזה סיטואציה הוא נכנס. שרה, איזה סיפור לתוך יישוב כמו שנכנסו אליו ולחטוף אבן מהגג? למה אי אפשר היה לפני זה לרסס את כל הגגות? למה?
מה קרה? Mm-hmm. אז היו נהרגים שני בלתי מעורבים, נכון? אז מה עכשיו? אחר כך, אבל כל המדינה קמה על הרגליים. אני זוכרת באותה גזרה. יותר, שני בלתי מעורבים שווים יותר מעמית בן יגאל? אני זוכרת ממש לפני כחודשיים, שלושה, באותה גזרה, עוטף ג'נין, מה שנקרא, כאשר כנראה שוטר פלסטיני יצא מתוך המשטרה וחייל ירה בו כיוון שהוא היה עם נשק והיה שם חוסר בהירות, כל המדינה הייתה על הרגליים. שרה, אנחנו טובים בלהראות כמה כוח יש לנו בצורה אקדמית וטכנולוגית ונהדר. אנחנו איבדנו את האומץ האמיתי להפעיל את הכוח כדי לנצח. וכל זמן שזאת תהיה האווירה שמשדרת הקצונה הבכירה והמנהיגים האזרחיים, לחיילים תהיה בעיה. אין מה לעשות, כשלוקחים אותם היום לחלק חבילות בבני ברק, ומחר בבוקר מבקשים ממנו להסתער, והכל בפרק זמן של מיום למחר, אין סיכוי שזה יעבוד. Mm-hmm. אין סיכוי. עכשיו אני אשאל אותך אולי מהצד השני. בסופו של דבר באמת מדובר בפעילויות מורכבות, בתוך חברה אזרחית, לא רוצים לעשות יותר נזק ממה שנאלצים לעשות, אז אולי בסוף, אולי אין ברירה. שרה, אז אני אומר לך את זה בצורה מאוד ברורה. הוראות בטיחות שמתאימות, הוראות פתיחה שמתאימות לנורווגיה, שיתנו אותן בנורווגיה. פה הוראות הבטיחות, הוראות הפתיחה באש חייבות להיות אחרת, המנטליות חייבת להיות אחרת, בשכונה שבה אנחנו חיים, אם לא נפגין את האומץ להפעיל את הכוח, אנחנו לא נהיה פה. אנחנו 50 שנה מתעסקים רק בנסיגות ובבריחות ובהתנתקויות. ככה לא בונים מדינה, ככה לא בונים הרתעה, ככה כל ילד ירשה לעצמו לעלות לקומה השלישית ולגלגל מקרר על מי שהולך למטה. ואנחנו נמשיך לדבר על הוראות פתיחה באש. לא, זה רובד אחד. הרובד העיקרי הוא מישהו אצלנו צריך לקבל החלטה שאנחנו מחזירים לעצמנו את הזכות ואת האמונה בצדקת הדרך. כן. אם זה לא יקרה, זה הבסיס. אפשר לתת עשרות תורות פתיחה באש. אף אחד לא יעמוד בהם, תאמיני לי. צריך לומר עוד משהו, וזה שבתי הדין הצבאיים, שאחר כך שופטים את אותם מחבלים, לפעמים הם ממש בראש של בתי דין פליליים, מה שנקרא בישראל הקטנה, ואז יש כל מיני נסיבות מקולות, הוא קטין, זה יש לו בעיה נפשית ומסתכלים גם על השלכת אבן כמו מישהו שהשליך אבן ולא כמו חלק ממערך טרור שנועד לפגוע במדינת ישראל. כל מי שמרים יד על חייל צהל או על אזרח ישראלי ומאיים על חייו ולא חשוב באיזה דרך, יש רק דין אחד לעניין הזה. ואם אנחנו לא נקבע את זה ולא נאפשר לחיילים שלנו לממש את זה, תקשיבי, החיילים שלנו לא גידלנו רוצחים בבית, לא פושעי מלחמה. אין לי שום ספק שכל חייל ידע בדיוק מה הוא צריך לעשות. אבל הוא צריך לדעת שמה שהוא יעשה, יהיה לו גיבוי. נכון. כשהוא לא מרגיש שיש לו את זה, אנחנו נמצאים במקום לא טוב. כן, תת אלוף במילואים צביקה פוגל, לשעבר רמת פיקוד דרום, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. רק בשורות טובות, תודה לך שרה. תודה. במילה, אתה רוצה להתייחס? כמה מילים? האמת שכתבתי שני ספרים לחיילים בצבא, ואני מקבל שלות מחיילים יום ולילה. מצד אחד, זה די ברור, כשאדם נמצא, האות הן די פשוטות, אדם נמצא, חייל נמצא בסכנת חיים, הוא צריך לראות על מנת להרוג, אם הוא בסכנת חיים. הבעיה היא שהדברים מתחילים להיות מסובכים, האם יכולת לראות ברגליים, האם יכולת לעשות דברים אחרים. עכשיו, יש לנו כללים ברמב״ם, שמלמדים אותנו ברמב״ם וראשונים אחרים, מצד אחד, אם אתה לא בסכנה, ואתה רואה מישהו הולך לעשות משהו אחר, לא פוגע בך, תנסה לראות ברגליים, תנסה, יש לנו נהלים, גם הוראות פתיחה באש. הוראות פתיחת באש של הרמב״ם. אבל כשאדם נמצא בסכנה, אם הוא יתחיל לעשות חישובים כאלה, בדרך כלל הוא ימצא את מותו, בטח בתנאי מלחמה, ועקרונית, גם הצבא מסכים לזה, אבל הפאניקה מעוררת דברים בעייתיים, וצריך לדעת, מצד אחד, אנחנו באמת, אני חייב להגיד, אם הייתי עושה כאן שאלות, רק על שאלות שאני מקבל מחיילים, היינו רואים שיש לנו את הצבא הכי מוסרי בעולם. זה לא יאומן. מצד שני,
אי אפשר להסתכן, וחייל צהל לא יכול לקחת מציאות שחס וחלילה הוא ישלם עליה בחייו. מסכימה מאוד. תודה רבה על הדברים האלה. אנחנו יוצאים להפסקה ממש קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. כיף שחזרתם אלינו, אנחנו עם הרב יוסף צבי רימון, ראש בתי המדרש של המרכז האקדמי לב, ויושב ראש עמותת סולמות, גם הרב של אלון שבוץ, דרום, נכון? שלום, שלום. שלום. שוב שלום, מה שנקרא. אתה בעצם, אני הכרתי את הפעילות שלך בנושא תעסוקה אחרי הגירוש מגוש קטיף, כשהקמת מהרגע להרגע ארגון שנקרא תעסוקתיף, וסייעת להרבה מאוד מהמגורשים למצוא עבודה חדשה, קיבלתם על זה גם פרס מבית הנשיא, ועכשיו אתם בעצם משכפלים את הדבר הזה, או לומדים מזה, כדי לסייע למי שאיבד את הפרנסה שלו בעקבות הקורונה. אז קודם כל, באמת, אחרי גוש קטיף, אמרנו, יש לנו דרך, שיטה, צריך לעזור לעוד אוכלוסיות. אז אנחנו עוזרים בעמותת לאופק, עוזרים לקהילה האתיופית בלימודי אחיות וסיעוד, מאוד מרגש, תוכנית שנקראת אחותינו. אנחנו עוזרים לחיילים ממשפחות שקשה להם, ותעסוקה, לעזור להם למצוא את הדרך בחיים. חיילים משוחררים? בתוך השירות, הצבא שולח לנו חיילים. אנחנו עוזרים היום לבערך 2,000 חיילים, תעסוקייל, כמו תעסוקתיף, תעסוקייל. כל הזמן לראות איך עוזרים, באותה שיטה, לעזור לאנשים לגלות את הכוחות שלהם. מה השיטה? לעמוד על הרגליים. תראי, במדינת ישראל לא חסרים מקומות עבודה. אם אדם מגלה את הכוחות שלו, אם אדם יודע את ההכוונה, את הדרך, הוא ימצא. אנחנו לוקחים אנשים שלפעמים התייאשו מהם, כבר לא עובדים, או אנשים שקשה להם. מצליחים להרים אותם, להביא אותם למקום גבוה. איך? אז למשל, לקחת מישהו, להעצים אותו. אדם מאבד את כל האמון בעצמו, את כל הכוחות, אבל לא סתם העצמה, אלא העצמה תעסוקתית והכוונה תעסוקתית. כאשר מדובר על אוכלוסיות מוחלשות, אז יש עוד דברים. כשמדובר על הקהילה האתיופית, אז למשל, עשינו שם מהפכה של ממש. כי בהתחלה אמרתי, בוא נעזור לקהילה האתיופית. אמרתי, תמצאו דבר אחד שאפשר לעזור. אמרו לי, לימודי החיות, מדינת ישראל צריכה את זה, והם, יש להם סבלנות, והם מצוין. אבל התברר שהחלק המרכזי שיכול להתאים לזה, אין לו 520 בפסיכומטרי. מה עושים? מה עושים? הלכנו ועשינו מהפכות. זה היה מסובך מאוד. בסוף אמרנו לבית ספר לאחיות, קחו פיילוט, קחו 3. אנחנו נשלם להם שכר לימוד ומלגת קיום, מסובך מאוד להשיג כספים, נעשה את זה. הלכנו לעוד בית ספר, אמרנו, הוא קיבל 3 בתור פיילוט, קחו גם אתם, הסכים. הלכנו לעוד בית ספר, עוד בית ספר. 4 בתי ספר, עשינו פיילוט של 10 בנות, כולם גמרו, כולם עובדות בבתי חולים, וזה המשכנו, ובאוניברסיטה העברית, בבית חולים הדסה, שהיום לומדים שם קרוב ל-70. מדהים. אז עכשיו את הרעיון הזה של להעצים, אתם לוקחים בעצם למי שפוטר מהקורונה, צריך לומר שבעצם אולי הזיכרון של הביטחון העצמי לא כל כך עבד, כי בסך הכל מדובר בחודשיים שאנשים איבדו פרנסה. זה נכון, אבל זה מאוד מסובך, כי בדרך כלל מי שאיבד פרנסה גם קודם היה על הגבול, בדרך כלל, ולצערנו יש רבים. אנחנו עכשיו קודם כל התחלנו, אני רוצה שהדברים יהיו מקצועיים, התחלנו קודם כל סקר ובדיקה, מה הבעיה? אף אחד לא יודע בדיוק מה היקף הבעיה, מה המאפיין של אלה שהפסידו את העבודה שלהם. אנחנו התחלנו בשאלונים ובסקרים לדעת מה הבעיה. כשנדע את הבעיה בצורה ממוקדת, נוכל להתחיל לטפל. זה גם על ידי לאופק וגם על ידי מכון לב, המרכז האקדמי לב, שיש שם את מנהל עסקים שביחד עוזרים להרים אנשים על הרגליים. יפה, אז לחפש לאופק, מי שמתעניין שומע. עמותת לאופק. עמותת לאופק, יפה. טוב, אז אני רוצה עכשיו לומר שלום לדוקטור אשי סלמון, מנהל המחלקה ליחסים בינלאומיים במשרד הבריאות. ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז אנחנו 3 חודשים מאז נחשפנו לקורונה דרך הספינה ההיא. ואיך אתה מסתכל על זה אחורה? טוב, זה סיכום ביניים, זה לא תעודת גמר, זה רק תעודת אמצע הדרך. נראה שאנחנו רואים את דעיכתו של הגל הראשון, אני אומר את זה לאט ובזהירות, והרבה מאוד תלוי בנו,
בכך שנמשיך להתנהג בצורה אחראית. אני אומר את זה לאור תמונות שראינו בימים האחרונים, ולאור לחץ קשה, משמעותי, לפתוח עוד ועוד שירותים ואירועים שכרוכים בהתקהלות. שוב, יש לנו עדיין כמה עשרות חולים מדי יום חדשים, יש כ-4,500 חולים פעילים עדיין בישראל, יש עדיין חולים מונשמים ולצערי עדיין מתים מהמחלה בארץ. אנחנו פועלים בזהירות ונכון, אם נמשיך כך, התקווה שבחודש הבא כבר יהיו ימים שלא יהיה אף נדבק חדש. השאלה היא, האם כאשר פותחים את האפשרות להתכנס, אם אפשר ליצור שליטה? אני השתתפתי אתמול בחתונה, צריך שזה יהיה עד 50 איש, ולשמור 2 מטרים אחד מהשני, ולהיות עם מסכות, מאוד קשה. בוא נגיד ככה, השתדלו, אבל זה מאוד קשה. להתחבק ולרקוד, ובסוף זה מאוד מסובך. נכון, אכן הגדרנו שאין ריקודים ואין מגע פיזי, והחיים הם חזקים, ולכן אנחנו אכן נתקלים באותם תופעות. דרך אגב, זה אחת הסיבות מדוע לא מיהרנו לפתוח את רופא הרחצה, לא מיהרנו לפתוח שירותים אחרים. זו אחת הסיבות מדוע מחר בבוקר עדיין לא נפתח את הפאבים והברים. בסופו של יום, הריחוק החברתי ושמירה על כללי הזהירות הם המפתח המרכזי שיש לנו, באמת להמשיך לראות את המגמה הנוכחית ממשיכה, וזה לטובת כולנו, כי אם כך ימשיך, אז בעוד שבוע נפתח יותר ובעוד שבועיים יותר, ובעוד חודש כבר אני מקווה שמבחינות רבות נוכל לחזור לחיים הנורמליים ברוב התחומים, עדיין לא לגמרי. אתה מודאג אבל מהעובדה שנפתחים מקומות ושלא באמת אפשר לשמור על הכללים, או שזה לא באמת נשמר? אני מודאג מכך שיש הפרות, כפי שראינו למשל במדורות ל"ג בעומר בערים מסוימות, מהתמונות שראינו מחופי הרחצה, מסיפורים כמו שאת מספרת על אותה חתונה שלא ממש נשמרו בה הכללים. בסופו של יום זה משחק סיכונים מסוים. ככל שניקח יותר סיכונים לא נחוצים, בסוף ניפול איפשהו. וזה לא שכל חתונה מיד תהיה הידבקות, ולא בכל מדורה אסורה מיד ידבקו 50 אנשים, אבל ראינו למשל מה שקרה בדרום קוריאה, שאדם חולה שאפילו לא ידע שחולה, הלך ל3 פאבים והדביק כ-58 אנשים בערב אחד. כן. אוקיי, אז כמו שאתה אומר, לא לרוץ וככה לרוץ לפני המחנה בעניין הזה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך על המנכ״ל שלכם, משה בר סימן טוב, שהודיע שהוא מסיים את תפקידו. איך אתה ראית את זה? משה כיהן בתפקיד כ5 שנים, מאחת הכהונות הארוכות בתולדות מנכ״לי משרד הבריאות בישראל. אני חושב שתקופתו התאפיינה ברפורמות ומהפכות רבות. אני עוד לפני ימי הקורונה, בימי השגרה כביכול, המערכת עברה שורה שלמה של תהליכים ומודרניזציה, כל סוגיית סימון המחירים, הרפורמה בפסיכיאטריה, טיפול בתקני רופאים, בפתיחת מסגרות חדשות, בתקופתו נפתח בית חולים חדש בישראל, הרבה מאוד תהליכים שחלקם תהליכים ארוכי שנים שהתממשו בשנים האחרונות. הוא התמודד עם העובדה שהוא היה המנכ״ל הראשון שלא היה רופא לטוב ולרע. אנחנו נתגעגע אליו, אני מאחל לו הצלחה בהמשך הדרך. אני חושבת שבהחלט מגיע לו אות כבוד על ההתמודדות עם המשבר הזה, אולי המשבר הבריאותי הגדול ביותר שידע במדינת ישראל, ובאמת כשאנחנו משווים את המצב שלנו לעומת, ואתה אחראי על העניינים הבינלאומיים, לעומת העולם, אז באמת אפשר להסתיר את הכובע או את המטפחת. אכן, אני חושב שההתמודדות שלו ושל צמרת המשרד מול לחצים קשים מאוד אכן ראויה לציון. אנחנו עוד לא סיימנו את המלחמה, כך שסיכומים בעניין הקורונה עוד נעשה בהמשך. דוקטור אשי סלמון, מנהל המחלקה ליחסים בינלאומיים במשרד הבריאות, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה וערב טוב. ערב טוב. הקורונה הביאה גם לפתחם של הרבנים כל מיני התמודדויות. כן, האמת שמאז ימי גוש קטיף שהייתי עסוק בענייני תעסוקה יום ולילה, אני לא זוכר תקופה כזאת שאני כל כך עסוק כמו הקורונה. מצד אחד,
אני לא מלמד בצורה סדירה עכשיו במרכז האקדמי לב, אבל כל השיעורים בזום, ופתאום אני יכול להעביר שיעורים בארצות הברית ובאוסטרליה ובגבעת שמואל ורעננה וכל אחד אחרי השני, כי אתה בבית ואתה מעביר שיעורים, ושאלות הלכתיות מכל העולם, יום ולילה, שאלות הלכתיות, חלק מהן שאלות עצובות, חלק שאלות רגילות למצב, mm-hmm. וחלק שאלות משמחות. תן לי דוגמה לשאלה ככה שתלך איתך. וואו. תראי, שאלה אחת למשל, שהגיעה מאבא שסוף סוף זוכה לפדיון הבן של הילד שלו. אבל הוא בבית, הוא לבד, הוא ואשתו, והם גם בסיכון מסוים, מה עושים? הכהן לא נמצא פה בכלל, והאבא והסבא... בלגן, מה עושים? אז כתבתי תשובה ארוכה, נסביר מה אפשר לעשות, ואיך אפשר להשתמש בזום לחלק מהדברים. אז למשל, את הדו-שיח שהכהן שואל, האם תרצה לבנות את הבן, או אתה רוצה לתת לי אותו, אתה רוצה אותו בשבילך, יש דברים שאפשר לעשות דרך זום. יש דברים... כבר מדמיין את הקרבת קורבנות בזום, עם הכהן, כבר הוא יכול לעבור דרך הזום. זה מאוד מעניין, מאוד מעניין. את יודעת מה מעניין בזה? יש, היו תקופות שהיו שאלות שאין להם תקדים. רוב השאלות שלנו שאלו אותם פעם, אבל מדובר על תקופה של תשובות שאין להם תקדים. לא היה אף פעם דבר כזה, זה לא יאומן. ולעשות קניין של הכסף. ומה קורה בחתונה, שלא היו 10 אנשים? אם אפשר בכלל לעשות דבר כזה, רוצים להתחתן, ויש מקומות בעולם שאי אפשר אפילו 10 אנשים. ומה עושים במציאות כזאת? וואו. ומה עושים במקרה של מכונות הנשמה בבתי חולים, בארץ ברוך השם זה היה פחות, אבל בכל מיני מקומות בעולם, שפנו אליי, יש בעיה, אין מספיק מכונות, מה סדר הקדימויות? את מי מקדימים? וואו. וזה מאוד מורכב, ויש חולים שהם במצב יותר קשה, אבל מצד שני יש להם פחות סיכוי להתרפא. את מי אתה צריך להקדים? שאלות אלה קשות. אלה שאלות מאוד מאוד מורכבות, קשות. מורכבות, ויש שאלות גם יותר משמחות. אדם יוצא עכשיו מהבית, הוא אומר לי, הרב, אני בזום דיברתי עם המשפחה שלי, אבל לא ראיתי אותם. מי שלא ראה חברו 30 יום במאות שמח, מברך שהחיינו, אבל הוא ראה אותם בזום. מה עושה? שאלות מעניינות. נו, מה עושה? אני חושב שיברך שהחיינו. שיברך. אני חושב, אמרנו, אם אתה שמח מאוד לראות אותם, נכון. תברך, כי אין כמו הראייה הרגילה, החיבורה. נכון. ומישהו שאולי לא כל כך בצורה חוקית, אבל הגיע לכנרת, שלא תפסו אותו. אומר לי, הרב, אני רואה כנרת מלאה. לברך שהחיינו. איזו ברכה מברכים. אז יש גם הרבה שפע בתוך הדברים האלה. וכמו שהוא אמר קודם, משרד הבריאות, אנחנו צריכים לשמור על הכללים, ואני חייב להגיד, באמת צריכים להיות גאים במדינת ישראל, במדינה וראש הממשלה, שהוליכו את הדברים בצורה מדהימה. יש לי חברים בכל העולם. אני מדבר עם יהודים בארצות הברית, תמור, 75,000 אנשים נפטרו שם, ובאירופה מאות אלפים. זה שכאן זה אחוז, כל אחד, זה עולם מלא. אתה יודע נתון מדהים שאמר לנו פה צביקה קליין לפני כמה ימים, שהקהילה היהודית בלונדון, באנגליה, איבדה 200 איש. זה כמו מה שאנחנו פחות או יותר איבדנו מדינה שלמה. תחשוב על הפרופורציות המדהימות. או התקשר אליי הרב רייכמן מניו ג'רזי, יש שם אותה כמות של אנשים אצלנו, אותו בערך פרופורציות של מקום, 8,000 אנשים שנהרגו, שמתו. זה לא יאומן, באמת, צריך להמשיך להיזהר, אבל צריך להודות לקדוש ברוך הוא ולמדינת ישראל, על הדרך ש... אבל באמת להמשיך להיזהר, כמו שאתה אומר. אתה עומד בראש בית מדרש, ויש במכון לב, ויש לכם בית מדרש לטכנולוגיה עתידית? מה זה אומר? תראה, אתה יודע, אנשים מתעסקים תמיד בשאלות שמגיעות אליהם עכשיו. אני אוהב להתעסק בשאלות שיהיו עוד 10 שנים. אוקיי. אל תסתכל על עכשיו. מה, בינה מלאכותית למשל? בינה מלאכותית. בוא נאמר, תגידי לי, שרה, את לפעמים עושה כביסה בבית? לפעמים, כל יום... 4 מכונות. יצא לך פעם למיין גרביים? זה באמת משהו שאני לא סובלת. אז תארי לך שבינה מלאכותית, שיש היום כבר, היא לוקחת את הכביסה, היא ממיינת לפי צבעים. היא עושה את הכביסה, היא מכבסת, היא מייבשת, היא ממיינת. היא שמה בארונות? היא מטפלת ושמה בארונות לפי הילדים. יפה. למשל, עכשיו יש דברים כאלה שכבר נמצאים בשבת. את יורדת לסלון בשבת, הבינה מלאכותית מזהה אותך, את לא אמרת כלום. היא מגישה לך כוס קפה. היא פותחת את התריס עוד רבע שעה, כי היא יודעת שאת אוהבת את התריס פתוח, ואם בעלך יורד,
אפרים, נכון? אז זה יהיה לפיו, או תלוי מה קורה כששניכם ביחד, כן? היא תדע בדיוק בענייני זוגיות. היא בינה מלאכותית, אם היא בינה, היא צריכה לדעת למי לפי מי לעשות. אז היא צריכה לדעת שהאישה קובעת לו. אבל כל הדברים, מה קורה בשבת? בגלל זה כתוב לאישה ניתנה בינה יתרה, כי הבינה מלאכותית היא... בדיוק, לטובת. או מה קורה עם כל הדברים של בשר מלאכותי היום, זה בשרי, זה לא בשרי, מדברים לא קשרים. אז הבית מדרש בעצם עוסק בשאלות יכולות להיוולד בעקבות הפיתוחים נכון. שלא יכולות שיוולדו בטוח, כי אם כבר היום העולם עוסק בהם, ואנחנו נמצאים במרכז האקדמי לב, יש גם, ברוך השם, טכנולוגיה ברמה הגבוהה ביותר, וגם תלמידי חכמים ברמה הגבוהה, מעניין. בבית המדרש יש 500 תלמידים, ובבית המדרש של טכנולוגיה עתידית, יש רבנים, יש 12 רבנים שיושבים. אז רגע, הזכרת בשר, מה זה, בשר בעצם בהדפסה? אז למשל, בשר מלאכותי שמכינים מתאי גזע, או כל מיני צורות, יש כל מיני שיטות, יש הפתעה שהייתה בעולם, התחילה בהולנד, שפתאום מישהו יהיה עם סטייק, ואמרתם, יודעים, אני עשיתי את זה, במעבדה. עכשיו, הדבר הזה הוא מהפכה עולמית, כי אם יצליחו לייצר בשר בלי להרוג בעלי חיים, זה גם עניין של צער בעלי חיים, זה גם עניין של אקולוגיה, דברים של גדל בהמות, זה דבר, ואולי זה יותר פוגע בריא. פוגע באוזון זה כמובן. זה המון דברים שיכולים להיות, ועכשיו העולם עובד כל הזמן, ויש חברות ישראליות, ואנחנו עכשיו היינו בדיוק השבוע עם חברה ישראלית שעובדת את הדברים מחיפה. יש המון המון, מי הראשון? יש בשר ויש אופות. מה יהיה עם זה? עכשיו הגיע דבר חדש, חלב. ומה, ואז יכול להיות בעיניך שבשר שפותח בעצם מתאי גזע של בשר, וזה לא הייתה פרה שנשחטה? יכול להיות שזה לא יהיה בשרי? אני לא אמרתי את התשובה, אני אומר את הבעיה. יש פה מתח, נבנה כאן מתח, אתם שמתם לב. צריך שיהיה מתח. אם בשרי או לא בשרי, עכשיו יש דברים, משוויץ, קיבלתי שאלה ששם יש איסור כבר הרבה שנים לשחוט, אבל מותר לייבא בשר. יש סיכוי שבשנים הקרובות יהיה אסור לייבא בשר שחוט. מה יעשו יהודים? אז אם אפשר לעשות בשר מלאכותי, זה יכול לפתור את הבעיה, שאלה אם אפשר. אתה יודע איזה מחירות זה יעלה, הבשר המלאכותי, אם זה לא יהיה בשרי? תראי, היום... את הקפה. אני אסביר לך. אצלנו בבית לא אוהבים לאכול בשר באמצע שבוע, כי אז אי אפשר לשתות קפה, צריך לחכות את השש שעות. בקיצור... סופרים את הזמנים. עכשיו, אם אתה פותר את העניין הזה, מחירות הקפה בעולם הולכות פשוט לנסוק. אז חשוב לפחות לדון בצורה רצינית בזה, לדון בעומק, גם המדעי וגם ההלכתי, ויש המון שאלות מעניינות ומרתקות שמגיעות לדבר הזה, וזה בשילוב גם של מרכז האקדמי לב, וגם שאלות בכובע השני שלי, של האחר, של סולמות שעוסקים בכל מיני לימודים. אז רגע, אז לימודים, אנחנו עכשיו נעשה הפסקה קטנה, נראה מה נספיק מיד אחרי הפרסומות, ממש קצר וחוזרים. לפעמים אתם שומעים סיפורים על איזשהו יעלום או טבעת שנפלה בטעות להשפעה וכולם מנסים למצוא, אבל הסיפור הבא שלנו הוא על יעלומן שהחליט להיות בעצמו מפנה השפעה. שלום לעצמון ברייט בוורט. שלום. מה שלומך? ברוך השם, עצמון ברייט בוורט. ברייט בוורט, זה קל, אוקיי. אז אתה היית בעלים של שני מפעלים ליהלומים, אתה יהלומן במקצוע שלך, ולפני שלושה חודשים נאלצת לשלח את העובדים לחלט, ואז מכל המקצועות בעולם אתה בוחר להיות מפנה אשפה. למה? עכשיו יש לי מפעל אחד, היו לי שני מפעלים בעבר, כשהייתי בנתניה לפני 40 שנה היו לי שני מפעלים. היום יש לי מפעל אחד. ולשאלתך, למה בחרתי להיות מפנה אשפה? כי לא היה לי הרבה מדי אופציות בגילי, בגיל 66. איך הגיעה האופציה הזאת? חיפשתי מה לעשות. אמרתי, אני נשאר בבית, אני אשתגע. ופסיכיאטריה יעלה לי יותר כסף. אז... חיפשתי מה לעשות, והתגיע לי וראיתי מכונית השפעה שמגיעה לאזור שלנו, לקחתי את המספר טלפון של הנהג, התקשרתי לחברה, הזמינו אותי לרעיון, עשו לי מבחן נהיגה, אחרי 45 שנה מהמילואים שלא נהגתי משאית, וקיבלו אותי לעבודה. תשמע, אתה פשוט דוגמה, זה ממש מדהים אותי. מה היו התגובות מסביבך?
תראי, מאז שהייתי אצל אמנון לוי ברעיון, הוא ראיין אותי באמנון לוי ב-6, בערוץ 13, הטלפון שלי קרס. ומלא מלא, קיבלתי זה 10,000 לייקים, וממש פרגון מקיר אל קיר. אבל אני לא יודע מה עשו מזה, כזה עניין גדול. אני לא טייס F-16, אני בסך הכל מפני אספה. אני לא מבין מה הביג דיל. תשמע, אתה יעלום בעצמך, זה לא משנה איפה אתה עובד. אבל אולי חששת בהתחלה שיגידו מה, ההוא שיש לו מפעל ליהלומים, הולך להתעסק עם זבל. סליחה, אני לא שומע אותך. אוקיי, עכשיו, בסדר. אני אומרת, אולי חששת בהתחלה שיסתכלו עליך קצת עקום. אני לא חששתי, זה לא עניין אותי בכלל מה יגידו. אני עשיתי מה שאני מרגיש. ולא יכולתי לשבת בבית, עשיתי זה בשביל הנפש יותר מה ש... האמת זה גם הכסף, זה עוזר. כי היום אני לא מקבל שום דבר, המפעל שלי סגור, הוצאתי את העובדים לחל"ת, מתוך 6,000 שקל שקיבלתי מענק מהמדינה, אני צריך לשלם 3,000 שקל עבור 10 עובדים בחל"ת, 300 שקל כל עובד, אז מה נשאר לי? כאילו אין לי ברירה, אז הייתי חייב לעשות משהו עם עצמי. יפה. עצמון, מה המסר שלך לעצמאים, לכאלה שאיבדו את הפרנסה שלהם בתקופה האחרונה? תשמעי, אני לא מקנה בהם, זה מאוד קשה. הבן שלי, גיל, למשל, שהוא עמוד התווך במפעל אצלי, והוא עובד איתי כבר 15-17 שנה, והוא אין לו משהו אחר, הוא לא יודע משהו אחר לעשות, אז הוא בחל"ת. הלך לשמור על, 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 על התאומים של, של אחותו בחיפה, מה הוא יעשה? אני מקווה שבמהרה נחזור, איך אומרים, לעבודה, שיהיה טיסות. כל זמן שאין טיסות, אין על מה לדבר, כי היהלומים, היהלומנים הראשונים שנפגעים, והאחרונים שחוזרים לשגרה, כי זה מותרות. טוב, מזל שהשפעה אנחנו לא מפסיקים לייצר. סליחה? השפעה אנחנו לא מפסיקים לייצר. השפעה לא מפסיקים לייצר. וחבר'ה קדיש שברוך השם יש להם עבודה מפה עד הודעה חדשה. ואוכל, סופרים, תמיד יהיה להם עבודה. אבל מותרות, יהלומים זה מותרות. תמיד אנחנו נפגעים הראשונים והאחרונים שחוזרים לשגרה. כן. אז אני רק אומר, מאחל לכל המסכנים האלה באמת שהם נפגעו, המסעדנות וכל אלה. ליבי ליבי איתם, כולנו באותה סירה. ותחפשו אלטרנטיבות בינתיים, אין מה לעשות, לשבת בבית ולבכות על מר גורלם לא יקדם אותם בשום מקום. מקסים. עצמון ברייטברט, אני מאחלת לכולנו שנחזור מהר לשגרה, כולם יקנו יהלומים. תודה רבה לך. תודה רבה לך, כל טוב לך. להתראות. דוגמה ומופת, לא? אתה צריך לקחת אותו שיעביר קורסים למחפשי עבודה. כן, האמת שלפעמים אדם מחפש בדיוק את מה שהוא רוצה, אבל הוא לא יודע שלשבת בבית זה הדבר הכי גרוע. אז לא תמיד מוצאים בדיוק, ולפעמים אתה מוצא משהו אחר, ובסוף אתה מגלה שזה יותר טוב. כן. טוב, אנחנו נסתפק בזה. יש לנו רגע? יש לנו עוד רגע לסיפור של הרצים למשנה. אני יודעת שזה פרויקט שאתה מעורב בו ככה. כן, אז אני רק אגיד, סולמות זה מקום בכלל שמנסה להנגיש יהדות. אנחנו כותבים המון חומרים למשרד החינוך בארץ, ארצות הברית, למקומות אחרים בעולם, וגם בטכנולוגיות מיוחדות, להנגיש יהדות, הלכה, משנה, כל היהדות בצורה עמוקה, יפה וידידותית. אחד הפרויקטים שלנו זה רצים למשנה. רצים למשנה זה סרטים לכל דבר, סרט סרט. אבל הם מלמדים משנה בשיטה מיוחדת, אי אפשר להאמין. בקיץ האחרון 70,000 ילדים. וואו. ראו כל יום את הסדרה הזאת, וואו. כל יום. עכשיו חזרתי אלייך מצילומים שרצים למשנה, שהולכים להיות עוד מעט, עוד רגע בחופש הגדול, כל יום פרק, בחופש אני הגדול. אני נחשפתי לזה, לא הייתי מעלה על דעתי שכל כך הרבה ילדים, זה באמת מקסים, אבל זאת הצלחה מסחרת, 70,000 לא יומן, ילדים. זה לא יומן, וזה הולך וגדל, וכל הקשת מכל הסוגים, ועכשיו גם אנשים לא דתיים באו אלינו, אמרו, תעשו לנו רצים לפרשת שבוע ולתנך, אנחנו חושבים לעשות, אולי רצים לגמרא. יש לנו את הדרך לקחת את הנשמות הגדולות, יש לנו ילדים מקסימים, תיגע בהם בנקודה הנכונה, ובעזרת השם הם יהיו איתך. הרב יוסף צבי רימון, היה לעונג לארח אותך כאן, תודה רבה. תודה, תודה רבה גם לך. תודה לכם שהייתם איתנו, נשוב וניפגש מחר, בשעה 17:00, יהיה לכם ערב מצוין, להתראות.